אני רוצה להתחיל בסרטון קצר שיסביר קצת למה העבודה שלנו נועדה ומה טוב בה. סרטון שנלקח ממפעל רכב, במקרה זה זה מפעל טסלה, כי GM לא נתנו לנו להוציא סרטונים, שמו לנו מדבקה על הטלפון. אבל בכל מפעלי הרכב נראים באופן די דומה. אני רוצה שתסתכלו על כל הרובוטים שם בתוך כדי הייצור, נדלג על הדיבורים, כל רכב מתחיל מגליל פח, בואו נמשיך קצת הלאה, אתם רואים את הרובוטים שמחזיקים את החלקי פח. עכשיו שימו לב, כל רובוט, הוא מערכת אוניברסלית, יכול לעשות הרבה דברים, הרבה מאוד, ואפשר לתכנת אותו מחדש, לעשות כל מיני דברים, רובוט מתקלקל, אפשר מיד, יש עוד כמה בסטוק, במלאי שם, אפשר להחליף אותו מיד, אבל שימו לב לתפסנית של הרובוטים. כל התפסניות האלה מיוצרות ספציפית להחזיק חלק מסוים בעמדה מסוימת בקו יצור. אין תפסנית אחת שזהה לשנייה. כל אחת מתוכננת ומיוצרת ספציפית לאותה נקודה. עכשיו, מה קורה כשתפסנית מתקלקלת? דבר כזה צריך עכשיו להשבית קו יצור שלם עד שייצרו תפסנית חדשה או שיתקנו את הישנה. דבר שלוקח הרבה זמן, וזמן שמה זה כסף. כל דקה יוצאת מכונית. אם לא תצא מכונית, אין כסף למפעל. קו יצור לא יכול לעמוד. אז GM באו אלינו בבקשה לתכנן תפסנית שתוכל לתפוס יותר מחלק אחד, שתתפוס סט של חלקים. כרגע תפסנית רק עבור חלק ספציפי, רק בנקודה ספציפית. הם רוצים תפסנית אוניברסלית כזאת שהם יוכלו לשים על רובוטים, והם יוכלו לתפוס כמה סוגים של חלקים. ואז הם יוכלו לעשות איזושהי סטנדרטיזציה של תפסניות כאלה, ויוכלו להחזיק גם כמה ספר למקרה שתפסנית תתקלקל. וזה קורה, רובוט נכנס בקיר פעם ב, לא פעם בשבוע, אבל פעם בחצי שנה זה קורה. אז זאת היא העבודה. העבודה נועדה למצוא, לתכנן באופן אוטומטי תפסניות. עכשיו, להבדיל מרוב העבודות שראינו עד עכשיו ביום הזה, שמשתמשים במטלאב ככלי סימולציה, אנחנו משתמשים במטלאב ככלי תכנון. אנחנו רוצים באמצעותו לתכנן תפסנית שתוכל להחזיק מספר חלקים. זה המטרה שלנו. אתם רואים את התפסנית הזאת, זה הכלי הוורוד המסובך הזה, או הכתום פה, כלים מאוד מורכבים. אז הרעיון הוא כזה, יש לנו מספר חלקים, אתם רואים אותם למעלה, ואנחנו צריכים למצוא אחיזה כזאת שתתאים לכל החלקים. איך עושים את זה? פיתחנו אלגוריתם. האלגוריתם מקבל את החלקים, דבר ראשון זה חלקים ידועים, חלקי רכב, קיבלנו מודל CAD שלהם. עכשיו אנחנו עושים להם mesh, עושים דיסקרטיזציה באמצעות קונסול. למה? כי יש להם כלי אוטומטי שעושה את זה, וזה היה נוח. ומקונסול עובר אוטומטית דרך LiveLink למטלאב. עכשיו, אחרי שיש לנו את המש הזה במטלאב, אנחנו בוחרים כמה נקודות אחיזה אנחנו רוצים שיהיו לתפסנית שלנו. 3, 4, 5, כמה שצריך. אחרי זה אנחנו בודקים אם האחיזה היא אחיזה תקינה, אם האחיזה שתחזיק את הגוף בשיווי משקל. זה ה-Grasp Feasibility קריטריה. אם האחיזה היא באמת אחיזה תקינה, ויש קריטריונים לזה, עוד רגע נדבר עליהם, אנחנו עושים לאחיזה פרמטריזציה לאיזשהו וקטור של פרמטרים, שגם על זה אני אדבר, מייצגים אותה במרחב שאנחנו קוראים לו FCGS הזה, זה Feature Vector Configuration Space, ומרחב של הוקטורים האלה, וככה אנחנו יכולים לייצג את כל האחיזות באותו מרחב. ואחרי זה אנחנו נוכל לעשות בין כל האחיזות האלה חיתוך, כדי למצוא אחיזה אחת שתתאים לכל החלקים. זה הרעיון בגדול. אז הנה איך עושים, איך בודקים אם אחיזה היא אחיזה תקינה.
יש איזשהו עניין עם גרספ מטריקס, אני לא אכנס לכל העניין הזה עם הנקודות אחיזה וקונבקס הל שלהם, וצריך שהראשית תהיה בתוך הקונבקס הל, השתמשנו בפונקציית קונבקס הל של MATLAB, לא אכנס לכל הפרטים האלה. אחרי זה אנחנו עושים פרמטריזציה לאחיזה. אבל אנחנו רוצים לא רק פרמטריזציה לאחיזה פר חלק, אלא פרמטריזציה לאחיזה פר תפסנית. אנחנו רוצים את הנקודות אחיזה ביחס, אחת ביחס לשנייה. אז לדוגמה, אם יש לנו שלוש נקודות אחיזה, כמו שאתם רואים כאן, שלוש נקודות אחיזה מגדירות משולש. אז לדוגמה, את המשולש הזה אנחנו יכולים לעשות לו פרמטריזציה על ידי זווית צל הזווית. וזה מה שאנחנו עושים כאן. נוסף לזה חשוב לנו הזוויות של הנורמל בנקודות האחיזה, כדי לדעת מאיזה כיוון לגעת. וזה עוד שתי זוויות בכל אחד מהם. במקרה הזה יש לנו וקטור 9 ממדי, של, רק של 3 אחיזות. זה הפיצ'ר וקטור שלנו. בממד הזה, במרחב הזה של 9 פרמטרים, שם אנחנו מייצגים את התפסניות שלנו. אז עכשיו כשיש לנו את כל החלקים שלנו, ואנחנו עושים להם פרמטריזציה למרחב הזה, במקרה הזה סתם לצורך העניין הדגמנו את זה במרחבים תלת-ממדיים, אבל זה הרבה יותר מזה. ואז כשיש לנו אותם, אנחנו עושים חיתוך ביניהם, אנחנו מחפשים אחיזות זהות, נקודות שהן זהות עבור כל החלקים. אנחנו עושים את זה זוגות-זוגות בהתחלה, עושים את זה באמצעות nearest neighbor search, שזה גם פקודה מובנית, אלגוריתם מובנה בתוך MATLAB, שהוא משתמש ב-KD3, וכך הוא מחפש בצורה יעילה, אני לא אכנס פה למבנה של ה-KD3 ו-nearest neighbor search. בגדול, אנחנו מוצאים אחיזות זהות עבור כל אחד מהחלקים, עושים חיתוך ביניהם, ומוצאים אחיזה אחת שהיא תהיה זהה לכולם. אתם יכולים לראות כאן לדוגמה עבור החלקים שראינו, אתם יכולים לראות פה את האחיזות הזהות. עכשיו הן לא זהות 100%, הן זהות עד כדי הדיסקרטיזציה שעשינו. אז אפשר לעשות את הדיסקרטיזציה צפופה מספיק, זו אופציה אחת. אופציה אחרת היא לקחת איזושהי אחיזה ממוצעת אחרי שעשינו את האחיזה של כולם, ולעשות איזשהו שלב של עידון הפתרון באמצעות איזושהי בעיית אופטימיזציה, שגם אותה אנחנו פותרים על ידי F-min-con במטלאב. וככה אנחנו מוצאים אחיזה אחת, ולמעשה זה גיאומטריה כבר של תפסנית, זה תפסנית משולשת שכל מה שהיא צריכה זה להיפתח ולהיסגר. זה הכל, והיא תופסת באותו משולש שאתם רואים פה את כל הגופים. לא אכנס לקומפלקסיטי, זה די מורכב, אבל אתם יכולים לראות כאן דוגמה של המרחב התלת-ממדי הזה, זה המשולש זווית-זווית וצלע ביניהם, אחרי זה יש פה את הזוויות של הנורמליים, כמובן זה רק היטלים, כי זה מרחב 9-ממדי, אז קשה לראות את זה. פיתחנו כלי גרפי שעושה את כל התכנון באמצעותו, איזשהו ממשק גוי כזה, שכל התכנון נעשה באופן אוטומטי, ואנחנו מוצאים את האחיזות הזהות, מה שאתם רואים פה, הנקודות הכחולות, זה אחיזות שהן משותפות לשני גופים ויותר, האדומות זה אלה שהן משותפות לכל הגופים שלנו. והנה אתם רואים את האוטפוט, מה שיצא מזה. יצא גיאומטריה של התפסנית, המשולש הזה זה ממש הגיאומטריה, איפה להחזיק, איפה לשים את האצבעות שתופסות. ופה עם אותה תפסנית אני יכול לתפוס עכשיו את כל הגופים האלה. עכשיו זה כלי מאוד חזק, כי הוא יכול עכשיו, כל סט שאני נותן לו, אני יכול לתכנן תפסנית שתתפוס את הסט. כמובן אם קיים פתרון, אם לא קיים הוא יודע גם לחלק למשפחות שעבורם הוא ימצא פתרונות עבור משפחות ספציפיות. אבל זה כלי מאוד חזק, שעכשיו במקום אנשים שילכו על ידי ניסוי וטעייה, יחפשו איפה לשים את התפסניות האלה של ה, של ה, את הקלמפים האלה, את המן מלחציים כאלה, פנאומטיים על התפסנית שיודעים לתפוס. עכשיו, הכלי הזה מתכנן באופן אוטומטי ולא עושים ניסוי וטעייה יותר. וזה עובד גם במרחב, כמו שאתם רואים פה, וגם עם 4 נקודות אחיזה, וגם עם יותר, ואתם רואים
הזמן ריצה, הוא גם לא בשמיים, עדיין זה משהו שרץ אופליין, אז זה בסדר. ועשינו גם ניסויים עם גופים, עוד רגע אני אראה לכם את הסרטון של זה, ואני רוצה להראות לכם שגם יישמנו את זה כבר על חלקים אמיתיים של רכב שקיבלנו מג'נרל מוטורס, למעשה אלה הדלתות, מתוכם במש הוצאנו רק את הנקודות שבהן אפשר לאחוז, זה נקודות על השפה, ומצאנו אחיזה שהיא תהיה משותפת לכל הדלתות האלה. למעשה עכשיו התפסנית אחת יכולה לתפוס את כל הדלתות האלה. המשמעות היא הרבה יותר עמוקה מזה שתהיה לנו רק תפסנית סטנדרטית אחת, אלא זה אומר שיהיה לנו, שאנחנו נוכל עכשיו לייצר ממודל, יותר ממודל רכב אחד על אותו קו ייצור. זה נותן גמישות ייצור מדהימה, שעכשיו הם יכולים לייצר כמה מודלים על אותו קו ייצור. זה מאוד חשוב. אני רוצה להראות לכם רגע סרטון. סרטון של הניסויים שמראה שזה באמת עובד. אוקיי. אז זה מראה, הנה אלה החלקים שתפסנו אותם בניסוי, עשינו להם את המש, ועכשיו אתם יכולים לראות, זה תפסנית סטנדרטית שהייתה לנו במעבדה, אבל אנחנו, שימו לב שאנחנו משתמשים רק בתפסנית במנועים רק לפתיחה וסגירה. והנה הכלי הגרפי שבאמצעותו אנחנו מתכננים את האחיזה, ומתכננים וגם שולטים בתפסנית ישירות מתוך מטלאב. אוטומטית כל התכנון נעשה במטלאב וגם השליטה בתפסנית עצמה נעשה מתוך מטלאב. ואתם יכולים לראות, הנה, את הגוף עצמו במטלאב ובמציאות אחוז. ועכשיו גוף נוסף, בדיוק אותה אחיזה, כל מה שהתפסנית עשתה היא פתיחה וסגירה ביניהם, וזהו, הנה, זה הסגירה עכשיו, ואתם רואים, זה אחוז היטב. וגם הגוף הבא, רק שתאמינו שזה הכל עובד. אתם רואים, זה מתנגד לכוחות חיצוניים, זאת אומרת שזה אחיזה תקינה. כמה זמן יש? אוקיי. אז הנה, זה הגוף האחרון. אז אתם רואים, האחיזה תקינה, וכמו שאמרתי לכם, הכלי הזה הוא כלי יחסית חזק וחדש, שמאפשר תכנון אוטומטי של תפסניות לתעשייה, ומאפשר באמצעות זה שיהיה לכל רובוט תפסנית די אוניברסלית, שיודעת לתפוס מגוון שלם של חלקים, אז אנחנו נוכל לייצר יותר ממוצר אחד בקו ייצור, או שנוכל להחזיק לנו סטוק של תפסניות רזרביות למקרה תקלה. זה דבר אחד שרציתי להראות לכם. עבודה שנייה שאנחנו עושים באמצעות מטלאב, וגם היא אני חושב שתעניין אתכם, זה תכנון של הליכה של רובוטים כרגע שהולכים על ארבע, ויש הרבה דמיון בין הליכה לאחיזות, אני לא אכנס לזה, אפשר לראות שזה מעין, הליכה היא מעין הפיכה קינמטית של אחיזות, של אותו מכניזם דומה, אבל לא ניכנס לזה. מה שאני כן רוצה להראות לכם זה את התכנון הליכה, מה שאנחנו רוצים להגיע, אנחנו רוצים להגיע, הסרט לא? מה? לא צריך את הסאונד. מה שאנחנו רוצים להגיע, אנחנו רוצים להגיע לדבר כזה. רובוט שידע לעשות את ההליכה כזאת. זה לא קל. וצריך להתחיל מאיפשהו בשביל להגיע לזה. אז בואו תראו מאיפה התחלנו ולאן הגענו. אבל זה עוד רחוק, זה המטרה של רובוטים. אנחנו מדברים על כמה סוגים של דברים. דבר ראשון, אנחנו צריכים לדבר על סוג ההליכה. סוג ההליכה יכול להיות קוואזיסטטי. קוואזיסטטי אומר שאנחנו בשיווי משקל בכל רגע. הליכה יציבה, זה מה שנקרא ללכת לאט ובזהירות. לעומת הליכה דינמית שמאפשרת נפילה או קפיצה או אפקטים דינמיים נוספים.
כרגע אנחנו מתרכזים בחלק הקואזיסטטי, ללכת לאט ובזהירות, אבל במסלולים קשים. אחרי זה, צורת ההליכה עצמה, יש כאלה יש שיטה שאומרת, בוא נייצר מסלול מחזורי, צורת הליכה מחזורית. בריצה, לדוגמה, בעלי חיים משתמשים בצורה מחזורית. אבל אנחנו אומרים, בוא נאפשר למערכת שלנו לקבוע אם היא תהיה מחזורית או לא, מה עדיף לה. אנחנו הלכנו על הצורה הלא מחזורית, מה שנקרא פריגייט. ודבר נוסף זה הרציפות של התנועה. השאלה, כל כמה זמן המרכז הכובד של הגוף זז ביחס לרגליים. אז יש אפשרות שזה יהיה לא מחזורי, זה לא רציף. זאת אומרת, הולך, עושה הצעד, מזיז גוף, עושה צעד, מזיז גוף, יש רציף, תוך כדי הצעד מזיז גם את הגוף, ויש אופציה שמה שאנחנו עשינו זה משהו ביניים, שזה שני צעדים ותוך כדי זה הוא מזיז את הגוף, צעד כפול, זה יוצא יותר טוב. אתם יכולים לראות כאן דוגמה של הרובוט שבנינו, משום מה זה יוצא על המסך לא בפוקוס. אצלי זה קצת יותר בפוקוס. זה הרובוט שבנינו והולך. מרחב הפרמטרים שלנו, כמובן יש לנו את מיקום מרכז הכובד והגוף המרכזי, 6 דרגות חופש לגוף המרכזי. כל רגל צריכה להיות על המשטח של הקרקע, לכל רגל יש עוד 2 דרגות חופש. סך הכל יש לנו 18 דרגות חופש, אם אני לא טועה. 14 דרגות חופש, סליחה. ואתם יכולים לראות כאן את מרחב העבודה של מרכז הגוף רק בהזזות XYZ ומרחב עבודה של רגל, שגם אותם חישבנו. ועכשיו איך אנחנו עושים תהליכה? אנחנו בכל רגע מחפשים מהמצב הנוכחי, מחפשים לאן הרובוט יזוז, לאן הוא יזיז את הרגל, ואיזה רגל יזיז. יש לו אפשרות להזיז כל אחת מ4 הרגליים, כל אחת יכולה לזוז בתוך מרחב העבודה שלה. ובנוסף לזה, הגוף יכול לזוז ב6 דרגות חופש שלו. עכשיו עשינו דיסקרטיזציה לכל המרחב הגדול הזה, ואנחנו בוחנים את הנקודות הבאות האפשריות, בוחנים את כל סט האפשרויות, ומתקדמים לנקודה הטובה ביותר. מה זה הנקודה הטובה ביותר? נקודה שמוגדרת על ידי איזושהי פונקציית פוטנציאל. פונקציית הפוטנציאל פה, אתם יכולים לראות, מוגדרת מכמה דברים. מהמרחק מהמטרה שאנחנו רוצים לנוע, מהזווית של הגוף, של הראש, ביחס למטרה, להדינג הרצוי, ומהמרחק שלו מהמסלול הרצוי, אם אנחנו רוצים לעקוב אחרי מסלול, איזושהי פונקציית פוטנציאל כזאת, והמערכת שלנו פועלת למזער את הפוטנציאל, להגיע מפוטנציאל גבוה, לרדת אל פוטנציאל מינימלי במטרה, על ידי חיפוש בגרף, שכל באמת כל נקודה במרחב העבודה שלנו זה הגרף. נוסף לזה יש אילוץ של שיווי משקל, של יציבות. אילוץ היציבות הכי פשוט אומר שמרכז הכובד צריך להיות מעל הפוליגון שנוצר על ידי כפות הרגליים, מיקום נקודות מכפות הרגליים. זה לא לגמרי נכון, יש קריטריונים טיפה יותר מתקדמים ואנחנו משתמשים בהם, ובמצבים מסוימים הסופורט פוליגון הזה הוא קצת קטן, של זה אנחנו משתמשים באיזושהי אופטימיזציה שעושה את זה, שמחפשת ומוצאת את העקומים האלו המיוחדים ובודקת עם הרובוט שלנו, מרכז הכובד שלו במקום המתאים או לא. אז זה האלגוריתם. האלגוריתם הוא בודק אם הפונקציית פוטנציאל שלנו היא כבר במטרה או לא. אם זה גדול, זאת אומרת זה עדיין לא הגיע למטרה, אז הוא מחפש את הנקודות במרחב העבודה שאליהם הוא יכול לנוע. אחרי זה מייצר נודים בגרף להגיע לנקודות האלה, כולל קשתות אל אותן נקודות.
אם הגרף ריק, כמובן שאין מסלול. אם יש נקודות בגרף, הוא מחפש, הוא מחשב את הפוטנציאל בכל נקודה, והולך לנקודה הכי טובה. ועכשיו אני אראה לכם כמה דוגמאות של זה, של תנועה. אז אתם יכולים לראות פה את הרובוט בנקודת התחלה, עובר גבעה, ואחרי זה עובר פה איזושהי תעלה ודורך מעל, ואתם יכולים לראות את הפוטנציאל מצד שמאל, הולך ויורד תוך כדי הליכה. אתם יכולים לראות סימולציה של זה במטלאב, רצה, והרובוט, כל ההליכה שלו מתוכננת באופן אוטומטי לחלוטין, ככה שאתם רואים שהוא עובר את מעל התעלה הזאת ששם יש לו בקצה. אתן לכם דוגמה נוספת. מי שמכיר את הפונקציה, זה פונקציה פיקס של מטלאב. זה הערים וגבעות האלה. והנה הוא מתכנן תהליכה בין הערים והגבעות. ובאופן אוטומטי לחלוטין הוא מוצא את המעבר הזה בין ההרים, ככה שהכי כדאי לו לעבור שם, כי ככה הוא מגיע הכי מהר והכי מעט צעדים למטרה. אתם יכולים לראות מזוויות שונות את המסלול. הקווים האדומים זה תנועה של מרכז הכובד של הרובוט. והוא מזיז את מרכז הכובד כדי לשמור על יציבות. דבר נוסף, אם יש לו בור עמוק או הר גבוה שהוא לא יכול לטפס עליו ולא יכול לרדת לתוכו, מכשול, לא אוויר, מה שהוא יעשה למעשה זה הוא יתחיל, יש שם איזשהו מינימום של הפוטנציאל שהוא לא... שיש לו בעיה, שהוא לא יכול לצאת, זה כן, מעין מינימום מקומי של הפוטנציאל. מה שהוא יעשה בגלל החיפוש בגרף, הוא יתחיל למלא אותו. הוא ממלא אותו כאילו הוא ממלא פה איזושהי בריכת פוטנציאל, עד שהוא גולש ומוצא מעבר שיוכל לעבור הלאה. אתם יכולים לראות כאן את הפוטנציאל מדשדש במקום ואפילו קצת עולה, עד שפתאום הוא מצא נקודת פריצה ואז הוא יכול לעבור, ומשם כאילו המים גולשים אל המטרה. זה המשמעות של הפוטנציאל הזה. לכן, אחרי שאנחנו מריצים את זה אופליין, אנחנו יכולים לקחת את הנקודת פריצה הזאת ולשים בנקודת ביניים, ולתת לאלגוריתם לחשב מחדש את המסלול, ואתם יכולים לראות כאן שהוא מוצא דרך שעוקפת את הבריכה הזאת, את החלק הלא אוויר. לסימולציה השתמשנו בסביבה הזאת, זאת אומרת, יש לנו את הרובוט עצמו, הרובוט עצמו נשלט על ידי מיקרו-קונטרולר שנמצא עליו, אבל הוא מקבל את הפקודות שלו דרך רשת, דרך תקשורת זיגבי, אתם רואים פה את ה-XB, ונוסף לזה, וזה הוא מקבל את הפקודות ממחשב מרכזי שמחשב לו את המסלול הליכה, וכדי לוודא שהרובוט באמת במסלול המתאים, הרי במעבדה שאנחנו מזיזים, אין לנו GPS לוודא, אבל יש לנו מערכת מושן קפצ'ר, מערכת מצלמות שמסתכלת על הרובוט, ומוודאת שהרובוט נמצא במסלול המתאים. אז אנחנו מקבלים מהמערכת מושן קפצ'ר, משדרים בווי-פיי, רגע, זה קפץ לי, משדרים בווי-פיי, למחשב של שמתכנן תהליכה דרך TCP, הכל מתנקז למטלאב, עושה את החישוב ושולח פקודות לרובוט. אתם רואים את זה כאן. זה המערכת עצמה. ובכלל, דרך אגב, המחשב שמתכנן את המשימה ושתהליכה והמושן קפצ'ר נמצאים בחדרים נפרדים. זה הכל תקשורת וי-פיי. וזה ההליכה. ההליכה שלנו בניסוי, אתם רואים פה, זה ההליכה שתוכננה בסימולציה, וזה מה שיצא בפועל אחרי תיקון של המושן קפצ'ר. אתם יכולים לראות פה את העיגולים הקטנים, זה תוצאה של החלקות של הרגליים על הרצפה. והזוויות קרובות לאפס, כל הזמן. הייתה לו הוראה לשמור על הגוף אופקי. אתם יכולים לראות כאן תמונות מהסרטון, והנה דוגמה של הליכה בפועל. ככה זה נראה. אתם יכולים לראות למעלה את התמונה שהמצלמה שעליו רואה,
וכמובן שהוא צריך לשמור על הגוף אופקי, אז אתם רואים שהמצלמה, התמונה דווקא נשמרת די יפה, אופקי, והרובוט הולך. במקרה הזה השטח ישר, אבל זה יעבוד גם על שטחים הרבה יותר קשים, שזה התוכנית להמשך, לקחת את זה לשטחים קשים, ואפילו לטיפוס, לטיפוס על סלעים. אז זהו, תודה רבה לכם.